הכלים שקיבלתי אצל דוקטור דורית בזמן הלימודים הם פשוט דברים שאני ממש מיישמת. מבחינת הגישה שדוקטור דורית לימדה אותנו במהלך באמת כל הלימודים, היא זה שחשוב מאוד לראות את הילד. למדתי באמת איך הכיתה אמורה להתנהל, כמה הילד באמת קשוב לך מתחילת השיעור, איזה מיומנויות אני צריכה לעבוד עם ילדים בכיתת חינוך מיוחד, למד, שזה לקויות למידה, או אם יש ילדים זה קצת מעבר ללקויות למידה, עם הפרעות התנהגות וכו' וכו'. עם בעיות של קשר, לדעת לתת את ההפסקות בזמן לאותם ילדים שקשה להם עוד לשבת. עשית משימה מעולה, אני ממש גאה בך. יאללה, אתה הולך ל5 דקות סיבוב, משחרר קצת אנרגיות, פורק אנרגיות וחוזר והוא קשוב יותר. וזה דברים באמת כלים שקיבלתי אצל דוקטור דורית שאני מברכת עליהם כל יום. ואני ממליצה לכל מורה, בתחילת דרכה או לא בתחילת דרכה, גם מורות שהן עובדות שנים במערכת, אני ממליצה סופר בחום. אם זה מבחינת בעיות קשב, אם זה הטיפים שהיא שולחת בקבוצות, ואם זה שאלות שתמיד אפשר לפנות אליה, אם במייל או אם בוואטסאפ, גם אם היא לא עונה, היא תענה אחרי זה, היא תמיד זמינה. והלימודים אצל דוקטור דורית הם מבורכים, אני ממליצה לכל מורה ומורה.